אתם לא מבינים איך אני אוהב את זה, נשמע די מוכר, אפילו קצת מפחיד. אם לא שמתם לב, אני אחד שמנסה לעסוק בזה, אולי קצת בעתיד. עכשיו אחרי היכרות קצרה, תפתחו את הראשים ותנו לי להנשים. לא מבין איך הגעתי למצב הזה, שמוזיקאי כמוני ישיר את השיר הזה. אז עצמתי את אוזניי וראיתי את כולם, מפרמלוגיה, הכל רק היסטוריה, המסחריות, התהילה והכוח בעולם שלי. לא נשאר כאן, הכל רק נגמר ולאט.
המחשבות האחרות האלה שבמוח האחורי, מחשפות נוכריות במוח לא אחראי, לוחשות לי זה מקרי, נדיר זה ארעי, אבל למה ככה ככה כשיכול להיות אחרת? הרי הייתה לנו תוכנית עם תבנית, עם מסגרת, הכל מהעייפות ועצלות, הציפייה הזאת למות. שיבוא המועד, אז איך נדע להתמודד? לאן נעלה שלא נרד? הוא חף מפשע ומפחד, מוסר כליות בלוי, איך להישאר שפוי כשהכל תמיד הרעי? אסון תלוי על צוק זמני, פרסומות עוני, תעודות לכולם, נעלם הרואה לעדר המטומטם. כי זה לא חשוב בעיקרו של המשפט, הם אמרו זה לא כתוב, אז הם אמרו כמעט אכפת. עכשיו שכבר נכתב והוא נקרא דף המחר, הם מרעילים את עצמם בניחוח תפל, הנחקיר סתום גם דם אף לא הסתכל, ואני צורח לבדי, אני זורח ערירי, פאר והרמוניה, שקר, אמוניה, בולבול וכוס, הצוק תעצום עד לב, עמוס יש פה עניין שהתגנב, ואני יודע שאין עניין בעניין, שמחשבות אחוריות מבזבזות לכם את כל הזמן. כל הזומבים הרדומים האחרים והמיותרים, תגידו זה לא חשוב, סתם עניין פעות, תולידו חן לטיפשות, רק תן לחיות, רק תן למות, אנחנו הבחירה ובאנו הטעות, אנחנו הסיבה של מטרה לאנושות, נפשות חולות תורות בתמימות, אין לכם שפל ולא